שלום, ערב טוב לכם מדוחה סכנין. ברוכים הבאים למשחק המרכזי של המחזור ה-32 בפלייאוף העליון, תחילת הסיבוב השני במאבק האליפות. בערב הזה יש לנו כאן חתיכת דו-קרב רציני ביותר בין בני סכנין למכבי תל אביב. ושוב מילסון על קו שמאל, שקר וגנטוס איתו, מילסון מצליח להגביה, יש שם נגיעה אולי של אחד משחקני מכבי תל אביב, אבל יש שם הנפת דגל, אין שם. זו זווית של קו, נבדל, נבדל ברור. יד אין פה, יש נבדל. שמשחרר לחוגי. הנה סכנין יוצאת לראשונה קדימה עם הפנים אל השאר, חוגי מחזיר את זה עכשיו לטאג'י, ניסה למצוא שם את חורי, והנה הוא מגיע בניסיון ראשון של פני סכנין, מבלם בעדיו של משפטי, בסל חורי בסופה של המתפרצת הזו. זה אבי וחילו מתחממים שם וצריכים להירגע. זה התחיל כך ונמשך כך. 3 שטח, חפש חבר פנוי, משולח את זה נהדר לדוידה. זו ההזדמנות של מכבי תל אביב, כי זה אבי פנוי וזה אבי בועד גבוה. מילסון עכשיו, 2 עליו. זה אבי משחיל את זה לקניקובסקי שנופל, יש פנדל. או שהוא בועד בו, בועד בקניקובסקי או בכדור. אין פה פנדל. אין פנדל, אין פנדל. גרינפלד לא צריך יותר מזה. אין פנדל. גם התיקולים, אתה יודע, הדברים הקטנים שמהם אפשר לחטוף כדור ולצאת מהר. משפטי עכשיו על קצה הרחבה, מרחיק לא טוב עם הראש וחוגי! איזו הצלה של סבורית, לא נגמר? כן נגמר! הנריק סבורית מציל את מכבי תל אביב! אחרי טעות קשה של משפטי, או אם תרצו, של הגנת מכבי תל אביב. קניקובסקי ליד הכדור, גם דוידה שם. עכשיו דוד זאדה עם ההקפצה פנימה, מצב טוב! ודור פרץ נוגח החוצה, לא זהורה שלמה, דור פרץ נוגח החוצה. אז אולי עכשיו דוידה עם כדור עומק לפרץ, שמגיע ראשון, פרץ, זו ההזדמנות! אבו ניל עוצר! רביבו עובר יפה על הקו. ממשיך לדהור רביבו, תראו את הפריצה, רביבו מוציא רוחב ודוידה עכשיו! זה יכול להיות גול שיוביל לאליפות, רוי רביבו בבישול מופרע, דוידה אל הקורה ופנימה, מכבי תל אביב 1, סכנין 0. רביבו מוציא את הרוחב, חילו מרחיק, קניקובסקי למילסון, אבו ניל במקום. עוד שחקן. יד לכיס, ומילסון רואה צהוב שני, הוא מורחק. דור חוגי מקביע את הקרן, כל שחקני מכבי תל אביב בתוך החמש מתגוננים, משפטי מפספס, וזה השוויון! חסן חילו עושה 1-1 בדוחה! בני סכנין חוזרת למשחק תוך 13 דקות, או אם תרצו 6 דקות מאז ההרחקה של מילסון, טעות קשה של משפטי. בואו נראה עכשיו את חוגי, נשלח קדימה, גודווין במרכז, הכדור הולך לקלר וגודווין מפספס שם מקרוב, אולי מתערב בכדור שהוא לא היה צריך להתערב בו, אבל עוד מצב מצוין לסכנין. קלר מתקדם, משאיר את זה לחוגי, יש לו כבר בישול אחד, וכמעט השני, הנה השני, אבל לא, יש שם שריקה, נגיעת יד של אחד משחקני סכנין. לדעתי של גודווין, אבל לדעתי הכדור לא פגע בגודווין ביד.
כן, בגודווין, בגודווין, נכון, נכון. שלא רק שנוגע לו ביד, אם הוא לא נמצא שם, הכדור הולך לרשת, ראו, עוצר את השער. ועכשיו סכנין, תמהר, אין נבדל, וזהו שקר שיכול לדהוק כל הדרך. זו ההזדמנות של סכנין להפוך. חוגי בו את החוצה. מלדה, גלם אצל חילו, שוב קניקובסקי. מקפיץ את זה, פרץ! מצב נהדר, נוגח החוצה. טאג'י מחזיר לפאון, שוב טאג'י, עובר מצוין, סייר טאג'י בועט החוצה. זו ההזדמנות האחרונה כי תוספת הזמן הסתיימה. גודווין בתוך הרחבה, גודווין מוציא את הרוחב, לא, הוא הולך על ביתה ונבלם, וזה נגמר. שוויון אחת, מכבי תל אביב מול בני סכנין, והמשחק הגדול הזה מסתיים בתיקו.